נולדת ככה? נולדת ככה או שזה החיים עשו אותך ככה? מה, אתה דג? איזה דג אתה? אתה דג טונה. תמיד היית דג טונה. לא מדבר. שותה כמו דג ונראה כמו דג. אתה לא, תעשה לי עם הראש, אתה נולדת ככה? אלוהים עשה אותך ככה? החיים עשו אותך ככה? החלטת להיות ככה? החלטת להיות דג טונה? אמרת יום אחד אני מפסיק להיות מי שאני ואני נהיה דג טונה? נמאס לך להיות מי שאתה? מעניין באיזה אוקיינוס שחית קודם. בטח של דגים לא נחמדים. אולי נחמדים, לא יודע, בטח נמאסת עליהם, או שהם נמאסו עליך. בטח נמאס לך. אני יכול לתאר לעצמי שנולדת אדם רגיל, ונמאס לך. אבא, אמא, חברים, הורים, מפקדים, עבודה. אמרת, אני אהיה דג. סבבה.